תראי, היא תופסת יפה, אינה. היא תופסת יפה שלום, כן. יא, מורני, בואי תראי. תעבוד איתנו ברכה. תודה רבה. תראי איך היא מחזיקה את היא עושה ספירלה. כן. לא סתם עומדת פה בפינה. גולי, איזה יופי. אבל החמניות קצת למטה, לא אינצ'ו? צריכה שזה הכל באותו גובה, נכון? לא, אני אשים מוזיקה לזה, אני אערוך את זה עם מוזיקה. בואי תראי, אינה. זה מגניב, נכון? אני אשים את זה באתר, כן, בחיי. כן, כן. תראי איך זה נראה. תרימי חמניות, גל. יש לה את זה. יש לה, כן. בעדינות שלא יישבר. בירושה שלה. הכנות. תראי איך היא מחזיקה יפה, איזה יופי לראות. תשימי את זה בוואטסאפ של המשפחה, גל. אני לא הצלחתי לעשות את זה, אינה, ככה באיך שהיא עושה. אינצ'ו. כי את חושבת על הדברים אחרים. לא, אני בשוק. והיא יותר מרוכזת. לא, היא עושה את זה כאילו בקלות. כן, עכשיו היא תרימי ותסדר. אבל היא עושה את זה ממש בקלות כאילו. לי כאב ביד. אולי כי היא רכה יותר, היא לא פוחדת, היא לא זה. יכול להיות שהיא לא פוחדת. מה, את פחדת? את פחדת? כאילו הייתי עצורה יותר. זה מגניב שיוצאים מבעתה. כן, חבל על הזמן.